שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. המוצר הכי נשפח בעולם זה אבקת קפה. בגלל שבדרך כלל מכינים קפה כשעייפים, ואז לא שמים לב ונשפח קצת. או שמישהו שתה מלא קפה והוא רוצה עוד כוס קפה, והוא כבר כולו רועד מרוב ההיפראקטיביות של הקופאים שמשפיע לו על מחזור הדם, ונשפח לו קפה. זה המוצר הכי נשפח. היה לי אתמול מטרים בדלת, דפק לי בדלת מטרים, נראה לי נרקומן כזה. שאלתי אותו, למה אתה מטרים? לאיזה ארגון? הוא אומר, אני מטרים לציבור המטרימים. אמרתי לו, אוקיי, יש קבלה? הוא אומר, לא, יש לנו סכסוך ארוך שנים עם יצרני הקבלות. הבאתי לו 10 שקלים, מגיע לו על המקוריות. מגיע לו הרבה יותר מגיע לו מאשר לסתם מישהו שסתם מטרים לחרשים או משהו. נכון? אני מעודד מקוריות. הרבה אנשים תמיד שבא מטרים הם תורקים עליו את הדלת. על המטרים. זה לא יפה לצרוק. היה מצחיק אם היה נגיד ריב של בעל ואישה שהם רבים ביניהם, והוא צועק כזה, לא רוצה לשמוע יותר, ואז הוא, במקום לצרוק את הדלת, הוא כזה סוגר בעדינות. או מצב הפוך, שהוא אומר כזה, לילה טוב מתוקה, לילה טוב, תורק את הדלת. זה מצחיק. צריך להמציא דלת שכשתורקים אותה, הצליל הזה הוא לא נעים לאוזן, צליל של טריקת דלת. לכן צריך להמציא דלת שכשתורקים אותה, היא מזהה את הטריקה, והיא עושה איזה צליל אחר, נגיד קוקוריקו, או וואקה וואקה וואקה.